תערוכה בסופו של דבר היא עוסקת בניסיון ליצור דבר וחוסר יכולת להגיע אליו. התערוכה בעצם התחילה מנגיעה בדימוי שאני מכירה אותו היטב, מרסל דושן, היה לי מאוד נוח להשתמש בפורטרט שלו, והתחפשתי לדמות לא קיימת, לרוס סלווי. המשחק הזה אפשר לי להמשיך ליצור ולרשום כמו סוג של חיפוש. היה גם לילה, התריסים היו סגורים ולא ידעתי מה השעה. העבודה היא כמו לבירנט, שבעצם כשנמצאים בתוך לבירנט, הדבר הראשון שמחפשים זה היציאה ממנו. והיציאה מהלבירנט היא הליכה, שזה בא מדבר שהוא אינטואיטיבי לרוב. הלבירנט הזה הוא דבר שאני חווה אותו אצלי בראש. העשייה היא המשמעות, לא התוצאה. התוצאה היא מצביעה בחזרה להתחלה ואולי בסוף להתחלה.